שלום, אני נוגה אמתיסט בראל, ובסרטון הזה אנחנו הולכות לדבר על כאבי וסת. אנחנו נדבר כאן על הסיבות, למה בכלל יש כאבי וסת, על מה אנחנו יכולות לעשות בזמן אמת כשכואב לנו, ואיזה שינויים בטווח היותר רחוק וממושך באורח חיים שלנו אנחנו יכולות לעשות, שיגרמו לזה שכשנגיע לווסת, המצע שלנו הגופני יהיה אחר ונחווה פחות כאבים. אני חולקת את הידע הזה קודם כל כאישה עם אנדומטריוזיס, שהייתה צריכה למצוא לעצמה את מה יתמוך בה לאיזון הורמונלי, למחזוריות בריאה, לווסתות פחות כואבות, אז כל הידע שלי והשליחות שלי שם זה מהערוץ הזה שהייתי צריכה לחפש את הידע הזה לעצמי. וגם כגניקוסופית, כמקצוע שלמדתי של ללוות נערות ונשים בכל מה שקשור למחזוריות וחיבור לגוף שלהם, וכלים מהחוכמה הנשית ותפיסה יותר הוליסטית על בריאות. אז יהיה לנו 5 סיבות לכאבי וסת, 5 טיפים לזמן אמת למחזור שלך, לווסת לכאבים, ו5 שינויים באורח חיים שאת יכולה לעשות שיטיבו איתך. בואי נתחיל. אז רגע בקטנה על מה זה הווסת ולמה לכל כך הרבה מאיתנו יש כאבים בשלב הזה. אז הווסת היא שלב אחד מתוך המחזוריות שלנו. אפשר לחלק את המחזוריות ל4 שלבים, והווסת היא השלב של הדימום. בעצם לאורך כל החודש, כל המחזור, הרירית רחם שלנו מתעבה, נהיית עבה יותר, כדי לאפשר מצע קליטה לעובר אם יהיה. וכשלא נוצרת קליטה שאין עובר, אז בעצם הדימום הזה הוא הרירית רחם הזאת שמשתחררת, וזאת הווסת שלנו. התהליך הזה של השחרור של הרירית רחם של הווסת הוא לא חייב להיות כואב. עכשיו אני יודעת שזה אולי נשמע לך ממש מופרך ולא הגיוני, בטח אם את חווה כאבים בזמן הזה. כל החיים שלך, כל המחזוריות שלך, תמיד הווסתות שלך כבדות, כואבות, או אם את חווה כאבים מאוד חזקים, אבל התהליך הזה לא חייב להיות כואב. ואם הוא כואב, סימן שיש איזשהו חוסר איזון, שיש משהו שצריך לטפל בו. אז אנחנו הולכות להכיר עכשיו 5 סיבות עיקריות שיכולות לגרום לכאבי וסת. ובעצם דרך זה שנכיר את הסיבות, גם נוכל לראות ממש כתמונת מראה, מה אנחנו יכולות לעשות שיגרום לזה שלא יהיה כאבים. אז סיבה ראשונה היא זרימת דם לא מיטבית לאגן. הרבה מאיתנו אנחנו באורח חיים שהוא מאוד יושבני, שאנחנו מאוד יושבות, ובעצם כל האזור הזה של האגן הוא תקוע, אין בו זרימה, הוא הרבה פעמים גם מקובץ, וזה יכול לגרום לזה שיגיע פחות חמצן לאגן, לרחם, פחות חומרי הזנה, שתהיה שם תקיעות של דם, ולווסת יהיה יותר קשה להשתחרר וזה יגרום לכאב. סיבה שנייה היא דלקתיות כללית שיש כמעט לרובנו בחברה המערבית, שהדלקתיות היא בעיקר מושפעת מסטרס ומצונה, ובעצם אורח חיים שלנו, התזונה שלנו, היא בעיקר אנחנו מכניסות לגוף דברים שהם מעודדי דלקת ולא נוגדי דלקת. סיבה שלישית זה מתח רגשי. אנחנו חיות רובנו בסטרס אדיר. גם התפיסה שלנו על ההצלחה, על הקפיטליזם, על שוק העבודה, אנחנו במצב של סטרס, של חוסר שינה, של חוסר מנוחה, וכל זה מגביר את הדלקתיות בגוף שהיא גורמת לקיבוצים יותר חזקים והפרשה של חומרים שהם גורמים לעוד דלקת, לעוד כאב, לעוד קיבוצים, ואנחנו רואות את זה כמובן בווסת שלנו. הדבר הרביעי זה חוסר איזון הורמונלי, ובעיקר ביחס יש לנו 2 הורמונים עיקריים, אנחנו לא ניכנס לזה לעומק בסרטון הזה, אבל פרוגסטרון ואסטרוגן. כשאסטרוגן גבוה יותר, הרבה פעמים הווסתות הן יהיו כבדות יותר, יהיו יותר דימום, יותר קיבוצים, יותר כאבים. סיבה חמישית שחשוב לי לציין היא אנדומטריוזיס, שזה כבר סיבה עמוקה יותר לכאבי וסת. אנדומטריוזיס זה מחלה, תופעה, שיש ל1 מ10 נשים, כלומר ל10% מהאוכלוסייה של הנשים בגילי הפוריות, שהיא בעצם מחלה גניקולוגית דלקתית כרונית, שאחד מהסימנים שלה זה כאבים מאוד חזקים בזמן הווסת. אז אני בכלל רוצה להמליץ לך, אם את חווה כאבי וסת תקופה ארוכה, אם את לא יכולה לתפקד בזמן הווסת שלך, אם יש לך דימום מסיבי או כאב מסיבי שמפריעים לך לתפקוד, ליכולת להמשיך את היום-יום שלך, גם אם זה בצורה מותאמת, כאבים מאוד קשים, בבקשה לכי להיבדק לאנדומטריוזיס. זו בדיקה שעושות אותה אך ורק אצל רופא מומחה. רופא נשים, גניקולוג רגיל, לא יכול להגיד לך שאין לך אנדומטריוזיס, אין לו את ההכשרה לכך, אין לו את הכלים לכך. לכי לרופא מומחה, תבדקי ותשללי את זה, כי זה כבר טיפול שהוא מקיף יותר ורחב יותר. עדיין כל הכלים שאני אגיד כאן הם ממש ממש רלוונטיים לאנדומטריוזיס, אז גם אם יש לך, גם אם את חושדת שיש לך, תישארי בסרטון הזה. חוץ מכל הסיבות האלה שציינתי עד עכשיו, חשוב להבין שאנחנו חיות בחברה שהיא מאוד לא מותאמת למקצב הנשי. אנחנו בחברה שאנחנו צריכות להיות בתפקוד כל הזמן, כל יום. המסגרת עבודה של מ8 עד 5, של ככה כל החודש,
בעוד שהגוף שלנו הוא משתנה, הוא מחזורי. יש לנו תקופות במחזור שיש לנו יותר אנרגיה ליצירה ועשייה. יש תקופות שאנחנו יותר בהתכנסות והתבוננות, ויש את הווסת שהיא זמן של מנוחה והרפיה. במצב אידיאלי, גם ללא כאבים, עדיף שנוכל לנוח ולהרפות בזמן הזה. אז אנחנו בכלל בחברה ובאורח חיים שהוא מאוד מקדש עשייה, לא מקדש מנוחה. ברור שזה משפיע על הווסת שלנו, וכמובן יש דברים רחבים שהם גורמים לדלקתיות ולחוסר איזון הורמונלי. גם אם אנחנו מנסות להכניס אלינו מלא טוב, עדיין הרבה מהמזון הוא מרוסס, גם שאנחנו אוכלות ירקות ופירות. יש שם את הריסוס שהוא ממש גורם לשיבושים הורמונליים, בעיקר באסטרוגן. אורח חיים שהוא מאוד דלקתי, שהוא מלא בסטרס, מלא בישיבה. אז אנחנו נלמד איך לחיות ולעשות את זה יחד עם כל התנאים הסביבתיים האלה. מה הכלים שאנחנו יכולות לתמוך בעצמנו בזמן הווסת? כשכבר כואב לנו, כשעכשיו קשה לך, כואב לך, כל כך חשוב שתדעי מה לעשות כדי לתמוך בעצמך. כמה פעמים אנחנו כאלה חסרות אונים בנקודה הזאת, פשוט מתפתלות, בוכות, מתפללות שזה יפסיק, שהכדור ישפיע, אבל יש הרבה דברים שאנחנו יכולות לעשות, ופשוט אף פעם לא למדנו את זה. אז אנחנו הולכות לעבור כאן על 5 כלים שמצאתי שהם בין הכי משמעותיים, שעזרו גם לי כאישה עם אנדו וכאבי וסת חזקים, וגם באמת למאות נשים שליוויתי בשנים האחרונות, ואני חולקת אותם ועוד הרבה כלים בספר מסעות בזמן ירח. אם בא לך עוד להעמיק לווסת שלך וללמוד כלים, מוזמנת להסתכל בתיאור אחר כך לקישור, ובואי נצלול ל5 כלים האלה. אז הכלי הראשון שהוא הכי מהיר והוא הכי פשוט זה לחמם את הרחם. הרחם שלנו היא בנויה משרירים, ושרירים כשקר להם הם מתכווצים וכשחם הם מרפים ונפתחים. אז ככה גם הרחם שלנו. הדרך הכי קלה, זולה שאנחנו יכולות לעשות זה לקנות איזה בקבוק חם או איזה כרית חמה שאפשר לחמם ופשוט להניח על האזור של האגן. אפשר על הבטן התחתונה, אפשר על הגב התחתון, איפה שאת מרגישה כאב. באופן די מיידי זה יעזור לך לחוש הקלה ושחרור. אפשר כמובן גם להתקלח, לשתות חליטות חמות, לאכול מזון חם, כל מה שהוא מביא התנועה של יותר חום לגוף. הדבר השני זה להיות בתנועתיות עדינה. אנחנו הרבה פעמים בווסת אנחנו פשוט רוצות לשכב על הגב ולנוח כי כל כך כואב לנו, ולפעמים זה באמת גם מה שממש נכון, ממש חשוב שתנוחי בזמן הווסת שלך. אבל זה גם יכול ליצור תקיעות וחוסר זרימה של הדם. אז מה שאנחנו יכולות לעשות זה לא ריצה, זה לא ספורט אולימפי, זה ממש להיות בתנועתיות עדינה. לעשות סיבובים מעגליים עם האגן, שני הצדדים. אפשר בעמידה, אפשר בישיבה, אפשר יוגה עדינה, אפשר הליכה קלה. כל מיני דברים לרקוד, שהם עדיין מזרימים דם לאגן, זה יעזור לווסת להשתחרר יותר בקלות, וככה יהיה פחות כאבים והתכווצויות וצורך להוציא אותה חזק, כי התנועתיות תזרים דם לאזור ותאפשר לרחם פשוט לשחרר. דבר שלישי זה תרגול של התרוקנות מודעת. זה באנגלית נקרא free bleeding, ובעצם זאת שיטה שהיא מתבססת על היכולת שלנו לזהות מתי הווסת צריכה לצאת, ולתמוך בגוף שלנו לשחרר אותה בצורה שהיא יזומה ואקטיבית. זה כלי שהוא מדהים, הוא עוזר לשחרר כאבים בבת אחת, כי הווסת פשוט יוצאת ואז לא צריך את כל ההתכווצויות והלחץ כדי להוציא אותה. הוא עוזר גם לקצר את זמן הווסת. אם יש לך מחזורים ארוכים, שזה הרבה פעמים ביחד לאנשים גם עם כאבים, מחזורים ארוכים, הווסת לא יוצאת באפקטיביות, אז ההתרוקנות מודעת גם מקצרת את זמן הווסת, גם עוזרת לכאבים, וגם מפחיתה את השימוש שלנו בטמפונים ותחבושות וכל ההתעסקות הזאת, כי אנחנו יכולות ממש ללכת לרוקן אותה לשירותים שאנחנו מרגישות את הצורך להתרוקן. אז בגדול התרוקנות מודעת אנחנו עושות דרך ישיבה בתנוחת הכובסת. זאת התנוחה הזאת, שאנחנו יושבות ככה, ואנחנו נשמות, מרפות ומשחררות. אם את רוצה ללמוד איך להרגיש, איך לזהות מתי הווסת צריכה להתרוקן, איך לשלב התרוקנות מודעת ביום יום שלך, איך ממש לעשות את זה בצורה שהיא בריאה, טובה ואפקטיבית, יצרתי לזה קורס דיגיטלי קצר, את מוזמנת להסתכל לעוד פרטים. הוא ממש מלא בכל הידע הזה ויאפשר לך לתרגל התרוקנות מודעת ולחוות משמעותית פחות כאבים. הכלי הרביעי לתמיכה בזמן אמת בכאבי וסת זה לעשות לעצמך עיסוי רחם. עיסוי רחם עוזר להזרים דם לאזור, לשחרר את הרחם, להחזיר אם יש מתח ברצועות, לרכך אותם, להניע שם, זה מאוד עוזר לכאבי וסת. חשוב לי לציין שבהרבה מסורות לא עושים את העיסוי הזה בזמן הווסת, עושים אותו לאורך שער החודש, לא בדימום, כי בעצם יש תפיסה שבדימום לא להפריע לגוף, ועדיין אני רואה כאישה עם אנדו וכאבי וסת חזקים שלי ולהמון נשים, זה עוזר לעשות עיסוי עדין גם בזמן הווסת וגם בזמן כאב. אז מה שאני ממליצה לך לעשות זה פשוט לקחת שמן,
את יכולה לקחת שמן שקדים או שמן אחר שיש לך בבית שהוא נעים. את יכולה להוסיף לו גם כמה טיפות של שמן אתרי, כמו שמן אתרי לבנדר, או תפוז או מרווה, ולעשות לעצמך עיסוי, פשוט ממש עיסוי אינטואיטיבי, תנועות מעגליות עם כיוון השעון. ממליצה לעשות ככה באזור 10 דקות, רבע שעה, ותראי שהכאב שלך ישתפר. יש גם פורמולות של שמנים שממש מותאמות לכאבי וסת, גם לי יש, ומוזמנת לדבר איתי אם את רוצה. וכלי חמישי ואחרון זה להחליף את אמצעי הספיגה שלך. האמצעי ספיגה שלנו משפיעים בטירוף על הכאבים שלנו. בכללי אמצעי ספיגה שהם חד פעמיים, יש בהם המון חומרים, מלבינים, משבשים, כלור, כל מיני דברים שאנחנו לא רוצות שיגעו בפות שלנו וישפיעו עליה וייצרו חוסר איזון. במיוחד טמפונים שהם ממש פנימיים, ממש נוגעים בדפנות של הנרתיק. הם גם יוצרים משוב עם הגוף שגורם לעוד כאבים והתכווצויות, ואני ממש ממליצה לך לשחרר אותם ולעבור לאמצעי ספיגה רב פעמיים, או לתרגל התרוקנות מודעת ולא להצטרך אמצעי ספיגה, או כל מיני דברים שהם חיצוניים ונותנים לאדם להשתחרר בקלות, כמו תחתוני מחזור לדוגמה. אם את רואה שהכאבים שלך חוזרים כל וסת מחדש, יש גם שינויים באורח חיים שאת יכולה לעשות, שיגרמו לזה שתגיעי לווסת עם פחות דלקתיות, עם מצב גופני הרבה יותר חזק וטוב, שיגרום לזה שמראש לא יהיה לך כאבים להתמודד איתם, או שיהיה משמעותית פחות. אז אנחנו גם כאן נדבר על 5 שינויים באורח החיים שאת יכולה לעשות, שיגרמו לזה שיהיה לך פחות כאבי וסת. הדבר הראשון שנורא משפיע זאת התזונה שלנו. התזונה שלנו הופכת להיות מה שאנחנו מכניסות, וזה משפיע על כל המערכות שלנו. ובעצם מה שאנחנו אוכלות ומזינות את הגוף שלנו לאורך כל החודש, לאורך כל המחזור, לא רק בווסת, משפיע על איך שהווסת תהיה. אז קודם כל חשוב לי להגיד שלכל אחת מתאימה תזונה אחרת ודגשים מסוימים בהתאם לחסרים שלה למצב הבריאותי, אז אני הולכת ממש לעבור על דגשים שהם די כוללים ורחבים. אם יש משהו שם שהוא לא נכון לך, תקשיבי לגוף שלך, תלכי למטפל בצורה פרטית שיבנה לך תפריט תזונה. זה ממש דגשים כלליים שהם די אוניברסליים. אנחנו רוצות לשחרר כל מיני מזונות שהם גורמים לדלקתיות בגוף. המזונות האלה זה כל המוצרים המעובדים, החיטה הלבנה, סוכר, שמנים מזוקקים, כל השמני חמניות, שמני זרעים, כל מיני דברים שעברו תהליכי חמצון נורא חזקים שגורמים לדלקתיות, וגם קפאין ואלכוהול יכולים להגביר דלקתיות בגוף וכאבי וסת. זה דברים שאנחנו נרצה להימנע מהם או להפחית אותם. יש לנו גם את 3 הלבנים, שכמעט לכל מצב בריאותי יכול לתמוך, לצמצם אותם או להימנע מהם, ש3 הלבנים זה סוכר, חיטה לבנה ומוצרי חלב. זה מאוד יטיב אם תעשי את זה לאורך כל חודש שלך, גם להפחית זה עדיף אם אין לך אפשרות להימנע לגמרי או להקפיד לגמרי. גם אם זה לא במלאות, גם לעשות קצת שינויים קטנים זה יעזור. ואם את לא מצליחה לאורך כל המחזור שלך, לאורך כל החודש, בווסת עצמה ממש חשוב שתקפידי על הדברים האלה, במיוחד על הדברים שהם מודדי דלקת להימנע מהם. זה פשוט יטיב לך משמעותית עם הכאבים. הדבר השני באורח החיים שיכול להטיב איתך זה פעילות גופנית. דברים שהם מזרימים דם. לכאבי וסת זה בעיקר כל מיני פעולות שמזרימות דם לאגן. אז אם זה ריקודי בטן, כל דבר שמזרים, שעוזר לך לשקשק, זה מעולה ויטיב איתך. דבר שלישי וממש משמעותי זה הפחתת סטרס ושינה איכותית. הרבה מאיתנו לא ישנות מספיק. נשים צריכות, בגלל כל ההשתנות ההורמונלית שלנו, כל יום במחזור אנחנו במצב הורמונלי אחר, אנחנו צריכות שינה איכותית. שינה איכותית גם בזמן שלה, גם מבחינת באיזה שעה אנחנו הולכות לישון ובאיזה שעה אנחנו קמות, וגם מבחינת זה שנשען מספיק שעות. לרוב אנשים 8 שעות זה המינימום, וזה הדבר שאנחנו יכולות לפרוח בו ולתפקד. וזה ממש לא דבר להתפשר אליו. אז גם שינה איכותית, גם כל מיני פעולות שהן מפחיתות סטרס, שסטרס מאוד קשור לדלקתיות ולגוף שלנו. אם זה יוגה, מדיטציה, כתיבה, להיות עם חברות, לרווח בין דברים. כל מה שעוזר לך להרגיש יותר רוגע ונחת במערכת שלך. דבר הרביעי זה לבדוק בבדיקות דם האם יש לך חסרים והאם את צריכה כל מיני השלמות תזונתיות. אידיאלית זה להכניס את הדברים דרך תזונה, אבל לפעמים אנחנו עכשיו בחוסר משמעותי וממש שווה לשקול תוספי תזונה. חסרים שממש שווה לבדוק בבדיקות דם אם יש כאבי וסת, זה קודם כל ויטמין D, ממש להתעקש על זה עם הרופא שלך, מגנזיום, ברזל, פרטין, מאגרי ברזל,
ו-B12. כי להרבה נשים גם עם כאבי וסת יש דימום חזק, זה יכול לגרום לחסרים, ואז נוצר שם לופ של עוד כאבים. זה דברים שאפשר לקחת אותם לתקופה בתוספי תזונה, ואפשר לקחת גם צמחי מרפא. יש באמת צמחי מרפא לכל דבר, לאיזון הורמונלי, נוגדי דלקת, מרגיעי חרדה וסטרס. כל הדברים האלה שדיברנו על הסיבות לכאבי וסת, צמחי מרפא ממש יכולים לתמוך, מומלץ לעשות בהתאמה אישית. והדבר החמישי זה ללמוד על המחזוריות והגוף שלך. אני ממש רואה איך הרבה מהכאבים והקושי שאנחנו חוות, זה גם מהחוסר ידע על הגוף שלנו. מזה שאנחנו בווסת ואנחנו לא יודעות איך לתמוך בעצמנו. מזה שפתאום הווסת מפתיעה אותנו ואנחנו לא יכולות להיערך אליה לאוכל, למנוחה, לצרכים שלנו. שהם באמת צרכים אחרים משאר החודש. אז ללמוד על המחזוריות, לעקוב אחריה, להכיר אותך בשלבים השונים, מה הצרכים שלך, מה תומך בך, מה הכלים בזמן הווסת שיעזרו לך. כל הלמידה הזאת היא משמעותית, תתמוך בכאבי וסת ובחוויה שלך בכלל, של הווסת ושל המחזוריות. אני ממש מקווה שהסרטון הזה תמך בך, נתן לך עוד מידע על הגוף שלך וכלים פרקטיים שאת יכולה לעשות כדי לתמוך בעצמך. אם יש לך כל שאלה, תובנות משלך, מה עוזר לך, משהו שאת רוצה לכתוב, אם הסרטון הזה עזר לך, בבקשה תגיבי בתגובות שאני אשמע אותך, שאני אכיר אותך. ואם הלימוד הזה נגע בך ובא לך לקחת אותו צעד אחד קדימה, יש לי ספר מסעות בזמן ירח שהוא ממש מעמיק לווסת ולכלים לתמיכה עצמית שם, ויש לי את ההדרכה הדיגיטלית, הדרכה קצרה וממוקדת על התרוקנות מודעת, שהיא ממש תלמד אותך את הכלי הזה, איך לשחרר את הווסת ביותר קלות, פחות כאבים, פחות זמן, פחות צורך באמצעי ספיגה. כלי מדהים, אני שמה קישור בתיאור של הסרטון. מוזמנת לעקוב, לעשות לייק, לכתוב, לשתף, ונתראה בסרטון הבא.